לפני שהסרטון מתחיל אני רק רוצה להודיע שמ-28 עד ל-29 לשלישי יחול פסטיבל גיימינג בפעם הרביעית. אני לא חושב שצריך להגיד שאני אהיה שם ועוד המון יוטיוברים יהיו שם. בפסטיבל עצמו יהיו מאות עמדות גיימינג, השקות של משחקים חדשים שאפשר למצוא רק שם, וזירות אי-ספורט עם הגברים של גיימינג מאקו ליג, שזאת הליגה הכי גדולה בישראל. יהיו המון טורנירים בכל מיני משחקים כמו רוקט ליג ופיפה, אוברוואץ' ודרגון בול פייטרס, שאני אישית עומד להשתתף בזה. תחרות קוספליי, מתחם אינדי, מפתחים ישראלים, מתחמי VR עם החידושים הכי חמים, כל דבר שאתם רוצים שקשור לגיימינג תוכלו למצוא שם. ויותר מזה, עם הקוד שיש לכם עכשיו על המסך תוכלו לקבל 10% הנחה על כל כרטיס שאתם קונים. בנוסף אני אעשה הגרלה שבה אני מגריל שני כרטיסים רגילים לשני צופים. אז אם בא לכם להתעדכן ולהתחדש בדברים הכי חמים בתעשיית הגיימינג, בואו לגיימינג מאקו. ובלי לחפור יותר מדי, בואו נתחיל בסרטון. פאק. בואי. מה קורה כולם? כאן גיא. אין לי כל כך תירוץ למה לא העליתי, כאילו, יש לי, אני לומד, זה טיפה הרבה יותר חשוב מיוטיוב. בטח גם רובכם שמתם לב שאני החלפתי את האודי בשביל זה. אני די יצאתי מהפייז האימו לבינתיים, אני הסתפרתי כנראה בגלל זה. אז עד שהשיער האימו יחזור, אתם תכירו אותי בתור גיא המגניב. היי חננה, שמעתי שאתה בא לריקוד. כן, תבוא, אם אתה רוצה שאני איבד לך את הצורה. ניגה. אני לא באמת יכול לראות משהו בלי זה. אז אני ביקשתי מכם, תכתבו לי עוד דברים שאתם תרצו שאני אענה עליהם. לתבונות החיים מספר 5. אני אשכרה משכתי את הסדרה הזאת כל כך הרבה. הנה הדברים הכי טובים שאתם רשמתם. מספר 9, שני ניגות מתנשקים. בתולת ים שואלת, למה כולם קוראים לי ילדת... אוקיי, סשה נתנה תשובה הרבה יותר מפורטת וטובה ממה שאני יכול לתת אי פעם בכל החיים שלי. נייס. למה את שואלת שאלה בכל פעם? אם את יודעת שאת... למה אני מכניס אותך כל פעם? מה? זייגוש רושם, מתי דן קמימס 10? עומר רושם, מתי סיור בביקיני בוטום 3? שירי החינה שואלת, אי פעם חלמת על לרקוד ברקדנס אגרסיבי בגשם עם בגדים צמודים? לא הרבה יודעים את זה, אבל ניי דה מייט הוא למעשה הבחור הכי אג'י שאני מכיר. אז אני אעשה חיקוי שלו. אני פאקינג שונא את הצופים שלי, שנאה לא יאמנת ומתועבת. ואני בכלל מביך אותי שאנשים עם אינטליגנציה כל כך נמוכה כמוכם בכלל שוקלים על לראות את התוכן העליון שלי. השיער שלי סופר גיי. ראיתי תמונה כזאת. מה ימנע את הסקול שוטינג הבא? שלט שכל הערובים מוחרמים באזור זה? או מי שיורה בבית ספר הבא דאבל גיי? אני בטוח שכולם יודעים מה התשובה פה. רובי קקה אומר, אין לך רעיונות לסרטונים שמן. אתה צודק, אבל זאת לא שאלה. תשאל שאלה פעם הבאה, כאילו, אתה צודק, אבל אתה די דפקת את כל הפורמט של... למה עשית את זה? פלג דיק שואל, למה אתה עדיין קיים? אני מת על העובדה שהוא הכניס את המילה עדיין, כאילו, לא למה אתה קיים, כאילו, למה נולדתי, אלא למה אתה עדיין קיים, כאילו, למה אתה עדיין לא התאבדת. בדיוק, אהבתי את זה. למה עדיין לא התאבדתי? אני מניח שזה בגלל שאין לי אומץ, כאילו... היו כמה פעמים שעמדתי מחוץ לחלון הזה שהוא היה פתוח לגמרי ולג'יט חשבתי על לקפוץ. זה לא מים, זאת קריאה לעזרה. אני באמת שוקל התאבדות מדי פעם. הקהילה הישראלית שואלת, האם אתה חלק מהקהילה הקולית שלך על פני כדור הארץ? אני חושב שזה די פאקינג ברור שיש לי את כל חבילת הקול כאן. יש לי משקפי שמש נכים, שזה יותר מגניב. יש לי מסרק, כן, מאוד מגניב. יש לי פיג'ט ספינר נכה, גם זה... די מגניב. נוסף לכל יש לי סכין קרמית שהאקסיט שלי הביאה לי. יפ. אתם יודעים, זה כנראה הדבר הכי טוב שיצא מכל המערכת יחסים שלנו. אוקיי, זה התקוע קצת בשולחן. נכס לב שואל, מתי הרפתקאות ג' יפית 11? ישר מות. אתם מבינים, הבדיחה פה זה שהוא שואל מתי סדרה של יוטיובר מסוים חוזרת על זה שאני רציתי שאלות. הבדיחה פה זה שכאילו, אתה בכלל לא אותו היוטיובר, בואו כולנו נצחק על זה בתגובות. The Little Karma שואל, do you know this car? אתם מבינים, כאילו, פה אני חייב להסכים עם נייט, אתם... אני ממש לא סובל את הצופים שלי, וואו. פט קאן שואל, למי יש את הפן בייס הכי מסרטן? אתה חלק מהפן בייס, אני מניח, קוראים לך פט קאן בטוויטר, אז אני אזרוק ניחוש ואגיד שלי. Yeah, I know the way, אומר, אמא שלך הומוסקסואל. לא אחי, שלך, כאילו. דריל דן שואל, אם הדן קמימר הכי טוב ביקום כולו יהפוך לנורמי, מה תעשה?
אני לא חושב שאתה צריך לדאוג לאן, אני בחיים להפוך לנורמי. Yeah, I know it's shooty, שואל, אוגנדה נקלס זה מי מת? אתם יודעים, אוגנדה נקלס זה דוגמה מושלמת למי מת. יודעים, כאילו בהתחלה, השתמשו בו בכיתה שלי, בזמן שהוא היה רלוונטי, ואני חשבתי שאולי יש שיפור, אולי באמת הסרטון שעשיתי ממש מזמן עשה משהו והם סוף סוף למדו. זה היה לפני חודשיים. הם עדיין משתמשים במים הזה, כן, זה שום דבר לא השתנה. בן הדיכוני שואל, מרוול או DC? תפרט למה. אני חייב ללכת עם DC, וכאילו בהתחלה אני באמת ממש אהבתי את מרוול, אבל כאילו, ברגע שהם מכרו את הדמויות הכי טובות שלהם לדיסני, אני באמת איבדתי כל טיפת כבוד שהייתה לי עליהם. פלוס העובדה שמבחינת קומיקס, DC פשוט הרבה יותר טובים. טאטו שואל, מה עם חמשת הסיבות שבוב ספוג יכול להביס את גוקו? אני לא יודע, אתם יודעים, אני חושב שבעצם העליתי סרטון על הנושא, שאתם יכולים למצוא על זה שתלחצו על הלינק שנמצא כאן, שמוביל אתכם לסרטון שמפרט על כל הנושא הזה. למה הסרטון הזה יגיע ל-100,000 צפיות? מה הבעיה שלכם? אני משקיע על תוכן, ברמות מגיע ל-19,000 צפיות. למה בוב ספוג יכול לנצח את גוקו? באמת? פאקינג אכזבה. סער שואל, עדיין לא הבנתי מה זה ד' בבקשה אל תחסום אותי. אי שם בזמנים מאוד אפלים שאני קורא להם 2016, המוח הצעיר ומלא ההורמונים שלי חשב שזה יהיה רעיון מאוד פאקינג טוב להביא בדיחה פרטית לערוץ שלי. מה שיצא זה אחד הדברים שאני הכי מתחרט שקרו, בין הדברים הכי לא מצחיקים שקרו בקהילה הישראלית. והשאלה האחרונה אומרת, אתה תשחק דוקי דוקי, בלי סימן שאלה. זאת שוב לא שאלה, יש סדרה שלמה שמבוססת על גיימינג בערוץ, אתה היית צריך להציע את זה שם, לא בתמונות החיים. אני עכשיו חוסם אותך.